פרק ט"ו: ויען אליפז התימני ויאמר, החכם יענה דעת רוח, וימלא קדים בטנו, הוכיח בדבר לא יסכון, ומילים לא יועיל בם, אף אתה תפר יראה, ותגרע שיחה לפני אל, כי יאלף עוונך פיך, ותבחר לשון ערומים, ירשיעך פיך ולא אני, ושפתיך יענו בך. הראשון אדם תיוולד, ולפני גבעות חוללת, הבסוד אלוה תשמע, ותגרע אליך חוכמה. מה ידעת ולא נדע? תבין ולא עמנו הוא. גם סב גם ישיש בנו, כביר מאביך ימים. המעט ממך תנחומות אל, ודבר לאט עמך? מה ייקחך ליבך, ומה ירזמון עיניך? כי תשיב אל אל רוחך, והוצאת מפיך מילין. מה אנוש כי יזכה? וכי יצדק ילוד אישה? הן בקדושיו לא יאמין, ושמיים לא זכו ועיניו. אף כי נתעב ונאלח, איש שותה חמיים עבלה. אחבך, שמע לי, וזה חזיתי ואספרה. אשר חכמים יגידו, ולא חיחדו מאבותם. להם לבדם ניתנה הארץ, ולא עבר זר בתוכם. כל ימי רשע הוא מתחולל, ומספר שנים נצפנו לעריץ. כל פחדים באוזניו, בשלום שודד יבואנו. לא יאמין שוב מני חושך, וצפוי הוא אלי חרב. נודד הוא ללחם איה, ידע כי נכון בידו יום חושך. יבעתוהו צר ומצוקה, תתקפהו כמלך עתיד לכידור. כי נטע אל אל ידו, ואל שדי יתגבר. ירוץ אליו בצוואר, בעבי גבי מגיניו. כי כיסה פניו בחלבו, ויעס פימה עלי חסל, וישכון ערים נכחדות, בתים לא ישבו למו, אשר התעתדו לגלים. לא יעשר ולא יקום חלו, ולא ייתה לארץ מן לם, לא יסור מן נחושך, יונקתו תייבש על הוות, ויסור ברוח פיו. אל יאמן בשב נטעה, כי שב תהיה תמורתו. בלא יומו תמלא, וכיפתו לא רעננה. יחמוס כגפן בשרו, וישלך כזית ניצתו. כי עדת חנף גלמוד, ואש אכלה אוהלי שוחד. הרו עמל וילוד אבן, ובטנם תכין מרמה.